ועכשיו לכתבות הרחבות והמיוחדות למהדורה הזאת. לפני שבוע סיים זו הראשון של סיירת רימון את מסלול ההכשרה שלו. סיירת רימון הוקמה לפני פחות משנתיים כיחידת קומנדו מדברי. כתבנו לענייני צבא אמיר בר שלום ליווה את הצוות הראשון, הוא צוות יונתן, בשבוע האימון המסכם שלו, ומצא לא רק את לוחמי המדבר. אפילו דקה, אפילו דקה. פגשנו את צוות יונתן שבוע בדיוק לפני שהוא מסיים את מסלול ההכשרה כצוות הראשון של יחידת רימון. רימון, היחידה החדשה של פיקוד דרום ללחימה מדברית. בסוף הבינו בצה"ל וגם בפיקוד דרום בעיקר שהגבול הדרומי, יש לנו בעיות פח"עיות שצצות לנו חדשות לבקרים. ובסוף צריך יחידה מיוחדת שמתמחה בטיפול באותן בעיות, לדעת בצורה כירורגית לטפל באותן בעיות ולמנוע פעילות פח"עית כנגד אזרחים ישראלים. את האימון המסכם הקדישו ברימון דווקא לחזית הצפונית בסדרת לחימה בשטח מיוער. האימון הזה אומנם שונה מהייעוד המדברי של היחידה, אבל כחלק מהיכולות שלה היא אמורה לדעת להילחם גם בלבנון. היחידה מחפשת חשיבה מקורית, יצירתית, זריזות, נחישות, עבודה עצמאית, יכולת להתמודד עם מצבי קיצון. הם מדממים, הם בהכרה ומדממים. בסוף אנחנו יחידה שאמורה להתמחות במדבר. זה מקום שהוא לא פשוט, זה מקום שהוא צריך לדעת איך להתמודד איתו ואיך לאכול אותו. חיילי צה"ל שהתקרבו לגבול עם מצרים בניסיון לאתר את המחבלים נפגעו ממטען או מזירת מטענים. Você tá emocionada? Muito. Muito. ואלה פטריסיה ואנג'לה. פטריסיה מקיבוץ גניגר, אנג'לה מברזיל. לקשר שלהן לרימון נגיע עוד מעט. להקמת רימון קובצו קצינים מיחידות מיוחדות. בני, מפקד רימון, בוגר 669 יחידת החילוץ של חיל האוויר. יניב, מפקד פלגת הלוחמים, הגיע מדובדבן, ויונתן, מפקד הצוות הראשון, בוגר שלדג. זה לא דבר רגיל, זה לא שירות רגיל ולא משהו שכל בן אדם חווה. עבר איזה 20 שנה מאז שהוקמה יחידה חדשה בצה"ל. זה אומר שאתה מפתח הרבה דברים בתור עצמך, כי אין הרבה אנשים שיכולים לעשות את זה. והדבר הכי יפה זה שאתה נותן לחיילים לפתוח את הראש. והכל מתקבל. עשיתי לה בארץ, עשיתי אולפן, התגייסתי לפני במחווי אלון, בסיס שעולים חדשים, ביקשתי גבעתי, עשיתי גיבוש, והיום אני ביחידה. הגעת לפה עם משפחה? לא, אני בלי משפחה. אני חי בודד פה בארץ. בחזרה לאימון המסכם, שבוע קודם, ליד קריית גת. אחרי שסיימנו לצלם, יונתן, מפקד הצוות, התחיל לספר על החיילים שלו, במיוחד על אבי, חייל בודד מברזיל שמנסה ולא מצליח לממן כרטיס טיסה לאמא שלו כדי שתגיע לטקס. שיחת טלפון קצרה לדמות ידועה מרמת השרון, והעניין נפתר בשני תנאים של התורם. שהוא, התורם, יישאר אלמוני, ושלאבי זאת תהיה הפתעה בטקס. והוא לא יודע משום דבר, ואנחנו מחכים פה. ואנחנו נורא מתרגשות. זה קשה כי אין לי המשפחה שלי פה בארץ, אבל יש אנשים, יש הצוות שלי. שנמצא בהכנות האחרונות לקראת הטקס לא מבין מדוע אנחנו, צוות הערוץ הראשון, נצמד דווקא אליו מבין כל החיילים. גם המשפחה מאמץ מקיבוץ, שאני ממש אוהב, זה כיף, כיף לגור פה בארץ. יש לי בית אחד, ויש לי אמא
בפסיקה הבאה אנחנו נעניק באופן קצת שונה. אז קודם כל נקרא לסמל אבי אבי הוא חייל בודד שעלה לארץ מברזיל כדי להתגייס ולתרום למען מדינת ישראל. מיד אחרי ראש השנה חזרה אנג'לה לברזיל. אבי חזר לסיירת, שמהשבוע הפכה להיות מבצעית בגזרת הדרום. כן, בהכנת הכתבה המרגשת הזאת השתתפו מאיר דהן,